יהושע, אני פעילה חברתית כבר 8 שנים בפורום למאבק בעוני. היום הזה מתקיים בעקבות העבודה הקשה שעשינו שנה שלמה. ואני רוצה לבוא ולהגיד, להתחבר למה שהחבר... חבר הכנסת גילאון. שבלי אנשים שחיים בעוני, לא יוכלו להתקדם לשום מקום בעולם, זה דבר אחד. ודבר שני, זה לעבוד בתוך המשפחות, כי אני באתי מכמה ועדות, וכל אחד לוקח את זה לכיוון שלו. ואם לא ירכזו הכל בתוך המשפחות, לטובת האנשים שחיים בעוני, וכל התוכניות שקיימות, וכל הכספים שקיימים בכל מיני מקומות, והמדינה מממנת לכל מיני ארגונים ועמותות וכאלה, ולרכז את זה, להחזיר את זה לבית, להחזיר את זה לבית ולהביא את זה לידי ביטוי ומקום. לא ייתכן שילדים היום לא יהיה להם אוכל ולימודים, ועוד יותר מזה, אני באתי מהרחם של אמא רעבה, וממש נפגעתי כל חיי, כל כך הרבה שנים שילמתי מחיר על בושה, כישלון, והבנתי שאני לא נורמלי. לקח לי שנים, מחצית מחיי הלכה על כישלונות. איפה המדינה הזאת במקום הזה? הבושה זה האקדח, לא צריכים לראות בי בכביש. הבושה בחברה הישראלית ובחוץ, ואם אני הולכת לרווחה, אם אני הולכת לכל מקום, זה המקום הכי הכי, מבחינתי הבושה זה היריעה. יושבת לידי מישהי שאני מלווה, היא לא תדבר. היא ישנה עם 3 ילדים בחדר אצל אמא שלה, אין לה איפה להיות. מישהו מסתכל על זה? אני מלווה אותה כבן אדם מבחוץ. איך ייתכן? לא לימודים לילדים. 3 ילדים ישנים באותה מיטה. בואו תראו. שטח, שטח. קחו את כל הכספים האלה, תרכזו אותם ובואו לשטח. תודה. תודה.